בפעם השנייה ביומיים האחרונים, הצעת חוק שזוכה לתמיכת ראש הממשלה והשרים נתקלת בהתנגדות נחרצת מצד היועץ המשפטי לממשלה. הפעם מדובר בחוק גירוש משפחות מחבלים בתוך שטחי יהודה ושומרון שיזם הבית היהודי. העברנו את החוק לגירוש משפחות מחבלים כדי שמחבלים יחזרו לפחד. אני שומע שיש רצון לעכב את חוק גירוש המחבלים בתהליכי החקיקה, ולכן אנחנו נקדם את זה. גם הפעם קבע מנדלבליט כי הצעת החוק אינה חוקתית. הוא גם דחה על הסף את הטענות שנשמעות בימין, כי עמדותיו פוגעות בביטחון המדינה. הסמכות שמוצעת על החוקק פוגעת פגיעה קשה בחירותם ובקניינם של בני המשפחה המיועדים לגירוש, ללא הוכחת מסוכנות מהם עצמם. ההצעה גם מעוררת קשיים משמעותיים במישור הבינלאומי. הטענות כאילו עמדת היועץ פוגעת בביטחון המדינה משוללות כל יסוד. בתוך כך, כוחות הביטחון הרסו הבוקר שתי קומות בביתו של אשרף נעלווה, המחבל שביצע את הפיגוע באזור התעשייה ברקן, ונהרג במהלך ניסיון מעצרו בשבוע שעבר, בתום מצות בין חודשיים. מי שלא קיבלו בסיפוק את הבשורה, היו דווקא משפחות הנרצחים. רציתי לעדכן שעכשיו אנחנו מתחילים את המשימה של הריסת בית המחבל. לגמרי או רק את הפינות של הטיח? את הקומה הראשונה ואת המרתף. אל תעשו, חבל. לא, בסדר, אבל חבל שאתם עושים חצי עבודה. כל המשפחה שלו יש להם תווי אישום ועצורים, ואתם עושים לו את הפינה של הטיח, חבל. אל תעשה. מיותר, מיותר. הסיבה לכך שבית המחבל לא נהרס לחלוטין היא שמערכת הביטחון לא מצאה זיקה חזקה מספיק בין המחבל לשאר חלקי הבית. אנחנו עושים הכל כדי להילחם בטרוריסטים הללו, להחריב להם את הבתים. אני בודק כרגע את הנוהל כדי שנראה אם יש משהו לעשות מול המגבלות המשפטיות שישנן שם. משפחות הנרצחים טענו כי האשמת אביו, אמו ואחיו של המחבל בכך שידעו על כוונותיו ולא מנעו ממנו לבצע פיגוע היא סיבה טובה מספיק להרוס את הבית עד היסוד. זה בדיחה גרועה מארץ נהדרת. כנראה שצהל זכה במכרז לשיפוץ הבית של המחבל, ועם פטישים כאלה וזה שיפוץ בית, זה לא הריסה. אני לא רואה שום דבר הרוס שם. מאוד מחזב. זה מה שעושים לאחד שהוציא להורג את הבת שלי.